מכל החברים שלי קיבלתי את הטוב, את החיוך נתן לי החבר הכי קרוב. קיבלתי מכולם את המיטב, את הכנות ואת מגע האושר. קיבלתי קרן שמש וירח וכוכב, את קו הרחמים, את קו היושר. משיר חברים שכתב דודו ברק. קשה לי להקל את המצב שמתן נמצא בין החטופים. ליבי כואב. מתן, בן אדם טוב לב, חברותי מאוד, וגם מצחיק. מקווה מאוד שגם בקרבת החטופים מצליח להפעיל את חוש ההומור שלו ומעביר לכולם את האופטימיות שלו. אתה חבר רגיש, מכיל, צנוע, חכם, ערכי ופשוט אמיתי. גם אנחנו צריכים להיות אופטימיים ולעשות מקסימום מה שבכוחותינו ואפילו יותר. מתן, אנחנו מחכים לך בבית וכולנו רוצים לראות אותך כאן איתנו. Thank you.